אז החלק הראשון שאנחנו מדברים זה על העניין שבאמת הזאת התעסוקתית. אנחנו מדברים על עניין של קריירה בעידן באמת של אי-ודאות, וככה אני רציתי ככה לפעמים רשימה של אסוציאציות בתחום של קריירה ואי-ודאות. אנחנו רואים שאנחנו שואלים אנשים, אנחנו הרבה פעמים רואים תגובות שמצביעות על חרדה וחוסר יציבות, ופחד מאבטלה ודיכאון ובלבול. התחושה הזאת של הנחת ראש, ואני צריך ככה לתפוס רק נשק, מתאפשר ולא לחלול יותר מדי ולא לרצות, אני צריך להצטמצם, לחסוך תחושה של בדידות וניכור, אני לא נמצא בתוך מעגל העבודה, אני לא יודע מה יקרה איתי, אני לא יודע איך זה יהיה, וזה בכלל תכנים שואלים. תכנים נוספים שואלים בתקופה של מעבר ולקראת אי-ודאות ולקראת שינויים, זה יכול להיות גם איזושהי הזדמנות לגדילה, לצמיחה, הזדמנות ללמידה, גיבוש אחר של מי אני ומה אני וגיבוש חברתי שהוא קצת שונה, יצירת קשרים חדשים, גיוס תמיכה, מתן תמיכה, התייחסות אחרת לחלוקה של עבודה ופנאי, ואתם יודעים שהרבה פעמים אנשים שוקלים להפוך פנאי לעבודה ועבודה לפנאי, אפשרות לגדילה וצמיחה ובאמת שינוי וניהול שינוי. שבאמת המונח של שינוי הוא דבר דינמי, שהרבה פעמים הוא מאוד דיאלקטי. אני חושבת שרובנו ככולנו מצד אחד מאוד רוצים שינוי. כל העניין של צמיחה והתפתחות היא שינוי. אם אנחנו רואים אפילו תינוק שגדל, אז יש בו שינוי, הוא גדל, הוא מתפתח, דברים זזים, אנחנו רוצים, אנחנו לא רוצים. נכון, קונפיציוס אמר, אנחנו לא יכולים להשיג פעמיים את הרגל באותו נהר. כל הזמן זה זז. ומצד שני, באותה מידה בדיוק, אנחנו פוחדים משינוי. אנחנו בנויים, שוב פעם, מגיל 0 על תגלות אובייקט, על המשכיות. אתם יודעים שהדבר הראשון שתינוק מחפש את הפנים של האמא שלו, ואת החיוך המוכר. אנחנו מזהים שאפילו בגיל של כמה חודשים תינוק יפנה את הראש לריח של חלב של האמא שלו, שזה המשכיות של המקום שהוא היה בו. כלומר, אנחנו ביולוגית גם בנויים על המשכיות, על זיהוי, על קביעות. והמתח בין שתי הכוחות האלה הוא תמיד נשמר, אנחנו תמיד צריכים באמת איכשהו להחזיק את שני הדברים האלה. וכשאנחנו מדברים על שינוי וניהול קריירה, תמיד עולה השאלה איך אני גם ממשיך את מי שאני, את מה שאני, את מה שידעתי, את מה שאני מזהה בעצמי, את החוויה שלי, את הדימוי העצמי שלי, את מה שאני יודע על עצמי, יחד עם לנהל את השינוי ואת המרחב הזה. ובתוך התחום הזה אני חושבת שאתם מתנסים, כי אתם עושים בצומת שהמתח הזה הוא מאוד מאוד חזק בין הקביעות ובין השינוי, ובאמת לחשוב מה אתם יכולים לעשות בנושא הזה.